גלי, רק אתמול עזב במחוז חיפה. גלי, לומדים ממך איך להגשים חלום. כולנו שמחים ואותך מברכים. כשבפרטים ניצח אין הכור רבות שעות על שעות ועכשיו נשארנו עם החוויות גלים מריאים אוהבים אבנות גלים תודה על חלומו שעודדת לחלום גלים בנות, שרית וכנסו. רגע, רגע, רגע. רגע. אוקיי. יש לי רעיון, אפשר עוד להגיד?